יום יום כמה דברים. א', שמהיום עד אחרי הושענא רבה, עד סוף הושענא רבה, מתחילים להגיד לדוד השם מורי ואישי. הדבר השני, זה אומר שלתקוע בשופר מראש חודש אלול, זה ממחר, יום השני של ראש חודש אלול, אבל היום אפשר להתכונן, מי שצריך להתכונן איך לתקוע בשופר, אז הוא יכול גם היום. גם הרבי כותב היום, שאדמו"ר האמצעי, כשהיה אומר מאמרי חסידות בתחילה, הוא היה אומר, גם הוא עשה את זה בקיצור, אבל מה, הוא, זה היה נקרא המשך. הוא אמר מאמר חסידות ארוך, אבל אמר אותו בכמה קטעים, בכמה המשכים. למשל, אומר הרבי, המאמר זכור רב טובך, שמופיע בסידות, האדמו"ר האמצעי אמר אותו בהמשך של שישה, המשך שישה קטעים, בשישה זמנים שונים. לא באותו יום, שישה זמנים שונים. בספר המצוות לומדים היום על המצווה של ערכין. כשמדם רוצה לצאת, להקדיש לבית המקדש את הערך של הבית שלו, של השדה שלו, של, אז לומדים היום את ה, כשבנאדם רוצה את, את המצווה קוף תטווה, שזה הבנאדם רוצה להריך בהמה לא כשרה, כלב, אני יודע, כל מיני בהמות לא כשרות, אז הכהן צריך להריך את הערך, כמה הערך של כל השמי זה יהיה הכהן. וכתוב, והעמיד את הבהמה לפני הכהן והריך הכהן אותה. אותו דבר גם כן, אם בנאדם הקדיש את הבית שלו, איש כי יקדיש את ביתו קודש להשם, וירחו הכהן, הכהן צריך להריך את הבית. אותו דבר גם כן בשדה, ואם משדה אחוזתו, או משדה מגנתו, אז שוב, הכהן הוא זה שמעריך את, את השדה, ולפי זה הוא צריך לתת את הכסף לבית המקדש. ועכשיו רמב״ם אומר שבעצם למרות שזה אותו דבר, כולם נקראים עריכים, שבנם הכהן יעריך אותם, אבל זה שלוש מצוות שונות. כי יש להם פרטים שונים, ולכן הם, בעצם, לכן הם נקראים, אי אפשר לקרוא את המצווה אחת, אז זה שלוש מצוות שונות. בתפילה, אנחנו עדיין באדון עולם, אז אחרי שלמדנו את האדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא, להיות נעשה בהפתח, הוא היה בהווה ויהיה בתפארה, אז ההמשך הוא, והוא אחד, ואין שני לעם שילו להכבירו. מה פירוש? מה פירוש המילים? הפירוש? הקדוש ברוך הוא אחד כזה שאי אפשר למצוא משהו להמשיל אותו, שיש דוגמתו, או לחבר אותו אליו. כי האחד של, יש, באחד יש שני מושגים. במושג של אחד יש שני מושגים. יש מושג אחד, ולאחד יש שניים ושלוש. זה גם כן אחד, אחד, שתיים, שלוש. ויש אחד, לכן לא אומרים פה, לכאורה היה צריך להגיד, והוא יחיד, שאז אין אחד, אין יותר. אבל הוא אומר, והוא אחד. כי הכוונה היא באמת שהאחד של הקדוש ברוך הוא כזה אחד, שגם כשיש שניים הוא נשאר אחד. לכן אי אפשר למשיל את זה לשום מקום, לשום דבר אחר. ופעם דיברנו בעריכות על הנושא הזה, אבל קצת בקיצור אני אסביר את זה. הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם ובריאת העולם שיראה כאילו שני מציאות, מציאות שלי, אני והוא. אבל איך אמרנו היום, אני והוא הושיענא. אם אדם מרגיש שיש אני ויש הוא, אז הוא צריך שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו כזה מצב. אלא מה, הכוונה היא שבאמת שגם כשיש שניים, בעצם זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שיש שניים, המציאות היא אחת. אין מציאות אחרת. וידעת היום בשבועות לך, כי אין, אלוקים ובשמיים מעל ולארץ מתחת, אין עוד. אבל אם בכל זאת, למה יש שניים? זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיש שניים. טוב, שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות, ראש חודש, שמח, כל טוב, בשורות.